טוב, ערב טוב לכולם. תגידו, אתם קוראים 15 שנה עיתונים. נראה לכם שפעם בחיים אני רבתי עם הבן אדם הזה? אי אפשר לריב איתי. אבל באמת... אפשר לריב איתך. לא, אי אפשר. אמרנו לא צריך לשיר. רבנו פעם באיזו העי לי לכלה? לא, צריך לשיר העי לי לכלה. כן. ככה זה בעצם רבנו על הכלה ועל החלה. כשהכרנו אז נכנסתי לאולפן והם הביאו לי את השירים, ואחד השירים היה יפה שלי, וזה אתם יודעים מה זה ואומר להגיד לי... לאייל גולן בשנת 95? העי לי לכלה. עכשיו אמרתי, מה זה חלה? כאילו, אני אוכל את זה ביום שישי. והוא לא רצה להקליט, אבל הוא חזר בשלוש בלילה. כן, זה היה משהו כזה. רק תתחילי בכלל, אני עלייך מה חושב, לך כתבתי את המנגינה בקצב פעימות הלב, ולא אוכל לחיות יותר מיום, את כמו חלום. רק תתחילי בכלל, שזרתי זר של שושנים, קבלי אותי לעוד שעה טובה, ודאי נחיה יחדיו שנים, כי לא אוכל לחיות יותר מיום, את כמו חלום. כי בלעדייך בחוץ החור והחדר קר, וזה קורה המחשבות נטולות תקווה, אז לא חושב בלעדייך, יותר קשה המחשבה שאותך לאחד אחר אוהב. העי לי לכלה, חלה, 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 חלה. אם תרצי לדבר, מחר אני חוזר לפינה חמה שבליבך, תני לי שקט נפשי וכוח להמשיך לחיות את חיי לצידך. רק חכי הלילה עושיי וכימותיי, ואין עוד אפלה, תסתכלי עליי הכל יפה, אני רוצה, תני לי לכלה, יפה שלי, לא תלך שוב בזה, את אותך ולחלה ותגברת, למענך אני אשכח את חולשותיי. יפה שלי, הכינורות ייתנו לך הרגשה אחרת, עוצם עיניי אבל עיוורת, למענך אני אתן גם את חיי. אוקיי, בוא נראה ידיים למעלה כולם. כן. שנשאר לך זה להגיד שלום. שלום, שלום. עזבתי את הבית ונשאר חלום, לא רצית לשמוע מה שיש לומר, הכל נגמר.
שרתי לעולם אלייך. תמיד ביקשה ממני לבקש סליחה, אז תגיד סליחה. אפילו שדיברנו אותך רציתי יותר מכל דבר, הכל נגמר. חברים סיפרו לי שעליך מדברים, שבלילות שישי יוצאת עם אחרים, קשה